ברוך המקום, ברוך הוא שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. כנגד ארבעה בנים דיברה התורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם? אף אתה, אמור לו כי הלכות הפסח, אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. לא, חז וחליל, אני אומר, רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם, לכם ולא לא? ולפי שהוציא עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. אף אתה הקהה את שינה ואמר לו, ועבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, לי ולא לא. ואילו היה שם, לא היה נגאל. סתם. מה הוא אומר? מה זאת? ואמרת עליו, ככל זה כי עד הוצאנו אדם ממצרים מבית עבדים. שאין עוד דרך לשאול. יכול מראש חודש תלמוד לומר ביום ארוך.